האורח הראשון שלנו הערב הוא דוקטור איתי קלע מרשות החדשנות. ערב טוב, דוקטור קלע. ערב טוב, שלום. שלום לך. דוקטור קלע, שמדברים על הנדסת רקמות, עבור רוב האנשים זה נשמע כמו איזשהו סוג של מדע בדיוני. אבל מצד שני אנחנו מבינים שישראל היא חלוץ גם בתעשייה של הנדסת רקמות לתחום המזון, תעשיית הבשר, וגם בתעשייה של הנדסת הרקמות לתחום הדפסת איברים. אז אולי תספר לנו קצת, איפה מדינת ישראל נמצאת היום בעולמות המחקר הללו? אז א', אני שמח להיות פה בכנס שהוא מרתק, שמשלב בין רוח למדע, וכמו הכנס הזה, כמו השם הזה, גם תחום של רקמות, זה תחום, ואני אספר על זה בהמשך, זה תחום שמשלב בין הנדסה ובין ביולוגיה. אז בעצם הדיון בכנס הוא מרתק, ואני אקח ברשותכם טיפה למעלה, איך מדינת ישראל מסתכלת על התחום הזה, ובעצם הדבר שהוא מרתק, זה שהתחום הזה מעבר לאינטרס הכלכלי, כמו שהוזכר בהתחלה, יש פה בעצם אפשרות לישראל, הזדמנות לישראל לייצר מנוע צמיחה כלכלי, שמבוסס שילוב כזה של הנדסה וביולוגיה. אני לא רואה את המצגת. אז רק טיפה כמה מילים על רשות החדשנות. זה בעצם גוף ממשלתי שאמון על בניית מנועי חדשנות למדינת ישראל, כאשר התקציב של $500 מיליארד בשנה למימון טכנולוגיות חדשנות פורצות דרך לבניית תעשייה, כאשר שליש מההשקעות של רשות החדשנות הולכות לתחום מדעי החיים, ובעצם בסקירה, בחינה מעמיקה שעשינו בשנים האחרונות, אנחנו בעצם זיהינו גל טכנולוגי חדש, שאנחנו קוראים לו Bioconvergence, בבקשה להעביר סלייד, שבעצם המשמעות שלו, זה כמו שאמרתי בהתחלה, זה שילוב. היום בתעשייה העולמית יש צורך בלשלב טכנולוגיות, לשלב דיסציפלינות, וגם כאן ה-Bioconvergence זה בעצם שילוב של שכבות טכנולוגיות מעולם ההייטק, עם עולמות המחשוב, עולמות ה-AI, עולמות הנדסת חומרים, עם תעשייה מסורתית שהייתה עד היום, תעשיית התרופות, תעשיית מדעי החיים, ובעצם לייצר, היום אנחנו בעצם רואים, נמצאים בשלב של פריצה של ענף תעשייתי, ענף הייטק חדש, שכמו שאמרתי בהתחלה, הוא משלב בין הנדסה וביולוגיה. להעביר שקף בבקשה. ובעצם מקנזי, בדוח שיצא לפני 3 חודשים, בעצם מאפיין את התחום המרתק הזה, ובעצם מעריך אותו $4 טריליון בשנה, בעצם אולי התחום הטכנולוגי הגדול ביותר בעולם, יותר מתעשיית הרכב, יותר מתעשיית הנפט, יותר מתעשיית מוצרי צריכה, ובעצם הדבר המרתק, שאומנם התחום הזה ישנה לחלוטין את תחום הבריאות, אבל ישפיע רבות, ומעל 50% מהיישומים יהיו לגמרי שונים מתחום הבריאות, כמו תחום הפודטק, תחום החקלאות, שבו ישראל חזקה מאוד, תחומים נוספים זה תחום האנרגיה, תחום הביטחוני, ותחומים נוספים. כשאנחנו רואים שמעל 60% מהתוצרים, בעצם יהיו מבוססים על ביולוגיה, מעל 30% מהוצאות המו"פ, הוצאות R&D, ילכו בעצם לתעשיות, לייצור בעצם חומרים שמיוצרים על בסיס ביולוגיה, שמשולבים עם הנדסה. נעביר שקף. וכמו שאמרתי בהתחלה, ישראל בעצם רשות החדשנות, וישראל בעצם מזהה את התחום הזה כתחום אסטרטגי, ובעצם שמשלב חוזקות שיש בישראל. אנחנו דיברנו פה על פודטק, על חקלאות, יש בישראל מעל 500 חברות פודטק שהיום פועלות בישראל, תחום חזק מאוד יש לנו בישראל, תחום הבריאות, בתי חולים, כמובן תעשיית ההייטק משגשגת,
ומחקר מוביל בתחום מדעי החיים, אבל בעצם השילוב של שניהם ביחד, הוא בעצם יביא את האימפקט האמיתי, וזה אנחנו קוראים תחום הביו-קונברג'נס, ובעצם המטרה של תוכנית ממשלתית שאנחנו בעצם מגבשים ובונים, הוא בעצם לייצר תעשייה חדשה, ענף הייטק חדש, שיחדש את הצמיחה של כלכלת ישראל, לאחר שאנחנו רואים שבשנים האחרונות, קטר הייטק, ש30 שנה האחרונות היה אולי הקטר הכלכלי העיקרי של ישראל, הוא טיפה מעט, ולכן יש צורך מאוד גדול להכניס עוד מנועי חדשנות, כמו מנוע הביו-קונברג'נס. נעביר שקף עכשיו. ובעצם החזון הוא להפוך את ישראל למובילה עולמית, ההזדמנות הגדולה שהיום אין בעולם קלאסטר מוביל, בתחום של משלב בין הנדסה לביולוגיה, בתחום הפודטק, בתחום הנדסת רקמות, והיום בישראל יש הזדמנות לעשות את השילובים האלה שכל כך טבעיים, אולי לאקוסיסטם וליזם הישראלי, ולהפוך את ישראל בעצם לקלאסטר מוביל, שימשוך השקעות, ימשוך מדענים מובילים, ובעצם ייצר פה חברות מובילות משמעותיות, שיעסיקו אלפי עובדים בפריון גבוה. אפשר להעביר שקף. כשאנחנו מדברים על דוגמאות, אנחנו מדברים על דוגמאות של גילוי תרופות, מדברים על דוגמאות של הובלה הנדסית חכמה של תרופות לתאי מטרה, מדברים על גנטיקה מתקדמת, וכמו שאמרתי בהתחלה, תחום הנדסת רקמות הוא בליבת האסטרטגיה של מדינת ישראל, ואנחנו רואים בו תחום קריטי וחשוב, בגלל החוזקות שיש לנו במדע בישראל, ואנחנו תראו בכנס, מדענים מובילים באקדמיה, וגם אריה בת, פרסייס ביו, זו דוגמה לחברה, שהיא פורצת דרך, והמובילות בעולם, בתחום של הנדסת רקמות, והשילוב הזה של מדע מוביל, חברות פורצות דרך, בעצם ייצר לנו בישראל אקוסיסטם חדש, קלאסטר חדש, שיהיה אינטגרטיבי, ובעתיד הקרוב בעצם נוכל לייצר פה מנוע כלכלי חדש, ענף הייטק חדש בישראל. תודה רבה, ושיהיה לנו הנאה מהכנס. דוקטור קלע, תודה רבה על הסקירה שנתת לנו הערב. והאורחת הבאה שלנו היא פרופסור שולמית לבנברג מהטכניון. פרופסור לבנברג, ערב טוב. ערב טוב. תודה שהצטרפת אלינו. הכותרת של הכנס זה האם המבורגר משובט יכול להיות כשר. בשר מתורבת זה בשר שנוצר בתנאי מעבדה באמצעות טכנולוגיה של הנדסת רקמות. ואולי תספרי לנו מה זה בכלל הנדסת רקמות. מה התחום הזה, במה הוא עוסק, איך לוקחים תא כלשהו, תא גזע במעבדה והופכים אותו לסטייק שיהיה מונח על השולחן. בסדר, אז ננסה ככה בזמן קצר, אני אתחיל מהסטייק, נתחיל מהסוף. איך הגענו לשם? איך הגענו לסטייק ואיך הנדסת רקמות קשורה? אז למעשה אנחנו התחלנו בהנדסת רקמות יותר בהקשר הרפואי, אפשר להעביר את השקף מהסטייק, ואנחנו נעביר לשקף הבא. הנדסת רקמות התחילה בכיוון של לבוא ולרפא ולשקם רקמות פגועות, ורקמות פגועות יכולות להיות אם זה עצם פגועה, או גיד, או סחוס, או חוט שדרה פגוע, או גם יכול להיות אפילו איבר לא תקין, כמו הלבלב, והרעיון היה לנסות ליצור רקמה במעבדה, הוא עדיין, לנסות ליצור רקמה במעבדה, ואפשר להעביר את השקף ולראות איך הנדסת רקמות עושה את זה. למעשה לוקחים תאים, אפשר לקחת תאים מהחולה עצמו, צריך להרבות את התאים במעבדה, שיהיו הרבה מאוד תאים, ואז אפשר לבוא ולגדל את התאים על מצע תלת-ממדי, שמאפשר לתאים להתארגן, ליצור את הרקמה, להתמיין לתאים המתאימים, וליצור את הרקמה המתאימה, שאותה אחר כך אפשר לקחת ולהשתיל כדי לתקן או לרפא רקמה פגועה. בשקף הבא אנחנו נוכל לראות איך זה קורה, ואיך התפתחה הטכנולוגיה. מה שאתם רואים בסרטון, זה איך אפשר לקחת תאים מסוגים שונים, כי כל רקמה בנויה מכמה סוגי תאים, אפשר לקחת את התאים השונים, שמיינו אותם, אם זה תאים שיוצרים כלי דם, תאי שריר, ואפשר להרבב אותם במבחנה, ואז אפשר לקחת את התאים ולזרוע אותם על המצע התלת-ממדי,
התאים ייכנסו לתוך החללים, זה כמו מעין ספוג שהתאים יכולים לגדול בתוך החללים, למלא את החללים, ולהתחיל להפריש גם את החומר הבין-תאי, להתחיל להתמיין, ואחד הדברים שאנחנו הראינו, שאם אנחנו מוסיפים תאים שיודעים ליצור כלי דם, התאים אכן מתארגנים לצינורות, ואפשר ככה ממש ליצור רקמת שריר. כלי הדם יוצרים את הצינורות, מתחברים, תוך כדי גם הצינורות מיוצבים על ידי תאים תומכים שהם כמו תאי שריר חלק, ואם אנחנו באים ומוסיפים גם את תאי השריר, הם יתמיינו לסיבי שריר, ובסופו של דבר נוכל לקבל רקמה שהיא מאוד דומה למקור, את אותו תהליך שנוצר בגוף, אנחנו מקבלים במעבדה, ונוצרת לנו רקמה לכל דבר, רקמה תלת-ממדית שדומה בכל, כמעט בכל, לרקמה הרגילה. ובשקף הבא אפשר לראות איך זה מיושם למעשה לבשר המתורבת. הבשר המתורבת, הרעיון הוא שאנחנו משתמשים באותה טכנולוגיה, אותו הרעיון, אבל אנחנו עכשיו לוקחים תאים מפרה, מגדלים אותם במעבדה, מרבים אותם, כי שוב צריך הרבה מאוד תאים לגדל את הרקמה, משתמשים במצע התלת-ממדי במשהו אכיל, ועליו מתארגנת הרקמה, ואפשר גם לשים אותו דבר, כמה סוגי תאים ביחד, אנחנו יודעים שברקמה יש לנו, ברקמת שריר, יש לנו גם תאי שריר, יש לנו גם תאים אחרים, ואם אנחנו רוצים ממש ליצור סטייק, אנחנו יודעים שבסטייק יש לנו גם שריר וגם שומן, אנחנו נרצה להוסיף את התאים השונים, אנחנו נותנים את כל התנאים לתאים להתארגן וליצור את הרקמה כמו שהיא נוצרת בגוף. בשקף הבא אנחנו יכולים לראות קצת על מקור התאים, אנחנו צריכים לקחת תאי גזע, למה אנחנו צריכים תאי גזע? כי אנחנו צריכים תאים שיכולים להתחלק ולהתרבות, ובסופו של דבר תאי הגזע האלה הם גם יש להם את התכונה שהם יכולים להתמיין לרקמה המתאימה, אם זה לשריר, אם זה לשומן ואם זה לתאים אחרים. אז מאיפה אנחנו יכולים לקחת את התאים האלה? אנחנו יכולים לקחת אותם מהרקמה עצמה, כי בכל רקמה יש תאי גזע של הרקמה, יש שם תאים שעומדים ומחכים למצב שצריך התחדשות של הרקמה, אותם התאים אנחנו יכולים לבודד, לגדל במעבדה ולהרבות אותם והם ייתנו לנו את המוצא לרקמה. אפשר לקחת גם מרקמות אחרות, ומרקמות אחרות הרבה פעמים אנחנו נרצה לעשות תכנות מחדש לתאים, אנחנו נחזיר אותם אחורה למצב שבו הם יכולים להתמיין לכל סוגי התאים, ואז נמיין אותם לרקמה המתאימה. אפשרות נוספת היא מביצית מופרית, ששם מביצית המופרית התאים האלה, היתרון בזה זה שהתאים יכולים להתמיין לכל סוגי הרקמות, ואין לנו מגבלה על הסוגים, ואנחנו יכולים לקבל מגוון מאוד גדול של תאים, וגם היתרון הוא שהתאים יש להם יכולת חלוקה מאוד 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 טובה, אנחנו יכולים לקבל שוב ושוב ושוב, התאים יתרבו ויתרבו ויתרבו, ונוכל לקבל מדוגמה אחת קטנה, נוכל לקבל באמת הרבה מאוד תאים שיספיקו ליצירה של הרבה מאוד רקמות. אז איך זה נראה במעבדה? קצת ככה לתת לכם הצצה על סיבי השריר האלה שנוצרים במעבדה. אתם יכולים לראות בתמונות פסים אדומים, סיבים, אלה סיבי השריר, שפה הם צבועים בסמן פלורוסנטי אדום, שמראה לנו את הסיבים, מראה לנו שבאמת קיבלנו שריר בצלחת, במעבדה, כחתיכה תלת-ממדית שאפשר להרים אותה, אפשר לחתוך אותה, ואפשר אפילו אחר כך גם לעשות איתה דברים אחרים, כמו למשל לבשל. כאן אנחנו יכולים לראות בשקף הבא, אפשר לראות בהגדלה את הסיבים, ואפילו את הגרעינים צבועים בירוק, והצבע הירוק זה סמן שמראה לנו שהתאים ממש ממוינים לשריר, שריר שכבר הגיע לבשלות. ובשקף הבא אנחנו יכולים לראות עבודה שעשינו, שלקחנו ויישמנו את הידע שלנו בהנדסת רקמות לבשר מתורבת. לקחנו ויישמנו את הידע של לקחת מצע תלת-ממדי, לקחנו במקרה הזה, לקחנו מצע שהוא מחלבון, ולקחנו תאים מסוגים שונים, גם תאי שריר וגם תאים שיוצרים כלי דם, וראינו שאם אנחנו לוקחים את התאים השונים, אנחנו בעצם יוצרים סביבה שמדמה מאוד את מה שהתאים רגילים לראות, והתאים מתפקדים, מתמיינים ומתארגנים לרקמה, וזה מאמר שהתפרסם לאחרונה ב-Nature Food, מאמר שהוביל אותו תום בן אריה, דוקטורנט במעבדה, ועוד צוות
של חוקרים מהמעבדה. אז בסופו של דבר, איך אנחנו יכולים לבוא ולהשתכלל? אנחנו יודעים שתחום הנדסת רקמות מתקדם גם לתחום של הדפסת רקמות, שבהדפסה אנחנו יכולים למקם את התאים כבר במקומות מאוד מאוד מסוימים, ולהגדיר למשל איפה תהיה רקמת שומן, ואיפה תהיה רקמת שריר, ואיך תהיה גם הצורה הסופית של הרקמה, וזו דוגמה למדפסת שמדפיסה את הרקמה ויוצרת את המבנים השונים, ובשקף הבא אנחנו יכולים לראות גם מדפסת חדשה נוספת, כי העמדנו ממש מרכז לביו-הדפסה בטכניון, ואנחנו יכולים לבוא ולשכלל את תחום הנדסת רקמות ותחום הבשר המתורבת בעזרת הדפסות. ולסיום, בסרטון האחרון אתם יכולים לראות את הבשר שיוצר באלף פארם, זו חברה שהקמנו על בסיס הטכנולוגיה הזאת, ואתם יכולים לראות שאפשר גם לטעום, לבשל, לטעום, אפשר לצלחת את הסטייק, ומי שטעם גם אומר שזה מאוד דומה למקור, וכאן בעצם אנחנו גם מעבירים את המשך השיחה לאלף פארם, לחברה שהקמנו שמיישמת עכשיו את הטכנולוגיה הזאת. פרופסור לבנברג, תודה רבה על הסקירה המאלפת, ערב טוב. ערב טוב ותודה רבה. והאורח הבא שלנו הערב הוא מר דידיה טוביה, מנכ"ל חברת אלף פארמס. מר טוביה, ערב טוב. ערב טוב. חברת אלף פארמס שאתה מנהל היא נמצאת ככה בחלוצה פורצת דרך בתחום הנדסת הרקמות. תספר לנו, אנחנו בפתחה של שנת 2021, איפה זה עומד? כמה אנחנו רחוקים מהיום שבו נראה סטייקים מתורבתים שנמצאים על המדפים שלנו בסופר? איזה עוד מכשולים הטכנולוגיים או יישומיים אתם צריכים לצלוח בשביל להפוך באמת את תעשיית המזון המשובט לזמין, לכל כיס, למשהו שבאמת יוצא לשוק? יש היום כ-35 חברות שמפתחות מוצרים שונים בתוך התחום הזה של בשר מתורבת. אנחנו מעריכים שהמוצרים הפשוטים יותר, כמו המבורגרים או בשר מעובד כזה או אחר, יתחילו לצאת לשוק לקראת סוף שנת 2021, ומוצרים יותר מתוחכמים, כמו סטייקים, מה שאלף פארמס מציע לשוק, במחצית השנייה של 2022. כעיקרון, כמו שהבנתם, בשר מתורבת הוא בשר אמיתי, ללא שחיטה של בעל חיים. פרופסור לבנברג הסבירה את העיקרון, אנחנו משרזרים תהליך טבעי של החלפת רקמות ישנים בגוף על ידי חדשים, באופן מבוקר מחוץ לגוף החיה. היתרונות של בשר מתורבת הם בצד אחד שאנחנו יכולים לייצר את אותו מוצר, אותו תוצר עם משאבים טבעיים מזערים מאוד, במקום להחזיק את החיה במהלך 2-3 להביא אותה לגיל שחיטה, אנחנו תוך 3-4 שבועות באופן ישיר מגלים רק את הסטייק, רק את החלק האכיל של החיה. אנחנו מעריכים שכמות המים וקרקעות, אנרגיה נדרשת יהיה בסביבות 1-10% מהכמות של אותם המשאבים שנדרשים היום לבשר מבוסס שחיטה. אלף פארמס הייתה החברה הראשונה שהתחייבה להיות קרבון נוטרל, זאת אומרת לייצר בשר ללא פליטת גזי חממה בכלל, ואנחנו מעריכים שחוץ מהיתרון הסביבתי, אנחנו גם יכולים לעזור להימנע משימוש באנטיביוטיקות. כעיקרון היום 700,000 אנשים מתים כל שנה מעמידות לאנטיביוטיקות, והשימוש האגרסיבי המסיבי של תרופות כאלה בחוות מרוכזות לגידול חיות לצורך אכילה, הוא אחד המניעים להתפתחויות של העמידויות האלה. והנושא האחרון שהוא חשוב יותר היום, הוא שאנחנו מונעים בעיות שקשורות לצער בעלי חיים, שיש להם גם היבט הלכתי, שאנחנו רואים מדי פעם בגידול ושחיטה תעשייתית של חיות, בעיקר חיות גדולות וקטנות, גם עופות. עכשיו יש בארץ 3 חברות מובילות, אלף פארמס לצד 2 חברות מאוד מוצלחות אחרות, סופרמיט, פיוטרמיט טכנולוגיז. אני אציג כרגע באופן יותר ספציפי דברים קשורים לאלף פארמס, אבל אני אשתדל להרחיב טיפה את הזווית על מנת לתת, בוא נגיד, מידע קצת יותר כללי ופחות ספציפי. הסיבה למה
בשר מתורבת חשוב דווקא עכשיו, ובסלייד הבא אנחנו רואים את ההיבט הסביבתי, הוא שאנחנו לא צריכים לחפש פתרון איך להאכיל 9 מיליארד אנשים ב-2040. אנחנו צריכים למצוא פתרונות להאכיל בתזונה איכותית 7.8 מיליארד בני אדם היום. אנחנו כבר איבדנו 30% מהקרקעות ניתנות לחקלאות ב-50 שנים האחרונות. אנחנו מאבדים בקצב מהיר את המקורות שלנו של מים מתוקים, וכפי שציינו קודם, החקלאות מהווה חלק מאוד חשוב בשינוי האקלים, וכ-26% מפליטת גזי החממה ברמה גלובלית נובעות מפעילות חקלאית ותעשיית המזון. כתוצאה מזה אנחנו רואים בשקף הבא שיש לנו פרדוקס. בצד אחד הביקוש לבשר ולחלבונים מן החי ממשיך לעלות ולגדול בעולם, בעיקר בגלל הגידול של מעמד הביניים באזורים כמו אסיה ודרום אמריקה. בצד שני אין לנו מספיק משאבים טבעיים, מים, קרקעות, על מנת להמשיך ולייצר אותה כמות בשר שאנחנו מייצרים היום. אז נוצר פה פער שצריך למלא אותו, ואנחנו רואים כאן שני דרכים שהשוק מיישם בשנים האלה. בצד אחד אנחנו רואים יותר ויותר תחליפי בשר על בסיס הצומח, כמו הטבעול שאנחנו מכירים משנות ה-80, שתפס הרבה תאוצה. בצד שני יש גם צורך במוצרים שהם קרובים יותר לבשר, וכאן דווקא נכנס הנושא של בשר מתורבת, שבניגוד להמבורגר צמחי, לתחליף בשר, הוא בשר. אם ההמבורגר הצמחי או הטבעול מחליף את הבשר עם צמחים ומאבד אותם שיהיו כמה שיותר דומים לבשר מבחינת חוויית המשתמש, בשר מתורבת לא מחליף את המוצר עצמו, הוא מחליף את שיטת הייצור שלו. אנחנו לא תחליף בשר, אנחנו תחליף לשיטה המקובלת של ייצור בשר היום. אנחנו רואים בשקף הבא את הגישה של א' פארמס מבחינת פלטפורמה לגידול בשר. אנחנו משתדלים להצמד כמה שיותר לטבע. אנחנו לומדים איך הבשר גודל בתוך הגוף של החיה באופן טבעי. אנחנו יודעים לבודד תאים שיש להם את אותה יכולת לייצר רקמת שחיר חדשה כדי להחליף ישנה או לתקן רקמת שחיר בתור גוף החיה. ואנחנו מעבירים את אותם התאים לתוך תנאים מבוקרים מחוץ לגוף הפרה, שמחכים בדיוק את אותה תנאים כמו בתוך הפרה, כך שהתאים מרגישים כאילו שהם עדיין בתוך גוף החיה וממשיכים לגדול, להתפתח, לבנות רקמת שחיר שהיא בשר באופן ספונטני. אנחנו משתמשים בתאים שהם לא עוברים הנדסה גנטית, תאים טבעיים, ועל מנת לתת לתאים את היכולת לבנות רקמה מורכבת, תלת-ממדית שמשחזרת את המחכם של הבשר שאנחנו מכירים, אנחנו משתמשים במטריצה או תמך, שגם נקרא פיגום בתוך הג'רגון, השפה המקצועית של התחום. חייבים לציין כאן שחברות שונות משתמשות בטכנולוגיות שונות, והנושא של הבשר מתורבת מעלה המון שאלות הלכתיות שלא כולם רלוונטיות לכל חברה. יש חברות למשל שהולכות רק לגידול תאים, חברות שמייצרות חתיכות בשר שלמות, כמונו. יש חברות שרק מייצרות שומן מן החי, על מנת להשאיר מוצרים תחליפי בשר מן הצומח. וכעיקרון אנחנו רואים פה מגוון מאוד רחב של שיטות ושל פתרונות. מבחינת א' פארמס, הלוחות הזמינים שלנו הם כאלה, כמו בשקף הבא. אנחנו היינו החברה הראשונה שהשיקה בסוף 2018 בדיקת התכנות בשיתוף עם פרופסור לבנברג של חתיכת בשר שלמה, של סטייק, שגדל מחוץ לגוף הפרה. בשנתיים האחרונות היינו עסוקים בלהעביר את ההוכחת התכנות הזאת לרמה של מוצר מסחרי, שהוא שלב שאנחנו מסיימים כרגע. בתחילת השנה הקרובה אנחנו נתחיל להעביר לייצור את המוצר הראשון הזה, בכוונה שהקו ייצור, הקו גידול בשר הראשון, שאנחנו קוראים לו ביופארם,
חווה ביולוגית, יהיה אופרטיבי בארץ לקראת סוף 2021. ההשקה הראשונה שלנו תהיה במחצית השנייה של 2022 כאמור, ואנחנו אמורים להיכנס להשקה מלאה, גלובלית, בסביבות 2025. בצד הזה אני רוצה לדבר קצת ברמת התעשייה, על האתגרים שעומדים עדיין בפנינו, על מנת שהחזון הזה יתממש. בצד אחד יש היום עדיין, בוא נגיד, מושקעים המון משאבים, נגיד את זה ככה, ביכולת לבנות תשתית נכונה, להורדת העלויות ולהגדלה של יכולת ייצור באופן יחסית מהיר ויעיל. והאתגר השני שאנחנו רואים כיחסית משמעותי הוא לנהל נכון את הציפיות של השוק. היום יש ציפיות מאוד גבוהות מטעם הצרכנים כלפי בשר מתורבת, ומבחינתנו מאוד חשוב להביא מוצרים איכותיים, מוצרים שיענו באמת לדרישות של השוק ושיעמדו בציפיות של הצרכן. אני רוצה לדבר שנייה על הנושא של הייצור, של הפלטפורמה לייצור בקנה מידה גדול. אנחנו רואים בשקף הבא אילוסטרציה של מפעל או ביופארם, איך שיראה. התמונה הזאת היא עדיין לא תמונה אמיתית, היא כיוון מבחינתנו, מבחינת המראה והמבנה של קו הייצור. הבשר הזה ייצר בתשתית שמאוד דומה למפעל ייצור יוגורטים, שיוגורטים הם גם חלבונים מן החי, חלב, גם מוצר ביוטכנולוגי, תרביות תאים של חיידקים שמשמשים כפרמנטים לייצור של היוגורט, וכמו מפעל לייצור יוגורט, הביופארמס שלנו, החוות הביולוגיות, יהיו אוטומציות ברמת היגיינה מאוד מאוד גבוהה, וללא שום קשר עם חיות לפני או אחרי שחיטה. מה שמאוד משמעותי מבחינת התעשייה שלנו, הוא יכולת להוריד את העלויות באופן מאוד משמעותי, מפני שהטכנולוגיות הבסיס מגיעות מהתחום הרפואי, ששם כמויות מאוד קטנות והמחירים מאוד גבוהים. אנחנו צריכים להמציא מחדש תשתית ייצור שתאפשר דווקא את האפר, זאת אומרת כמויות מאוד גדולות, ולעמוד בכמויות שנדרשות בשוק המזון, ובעלות שמיישרת קו עם המחירים של בשר רגיל, כמו שמכירים אותו היום. והורדת העלויות הזאת תגיע מתוך הגדלת הכמויות. מה שאני רוצה לשתף אתכם בשקף הבא, הוא שאנחנו רואים בשר מתורבת כקטגוריה חדשה של מוצרי מזון. אתם רואים כאן אילוסטרציה של הבשר כפי שאנחנו חוזים שייצא ושיראה בשוק הקמעונאי. בשר מתורבת מבחינתנו הוא לא בהכרח תחליף אחד לאחד לבשר שאנחנו מכירים היום. אנחנו מאמינים שכמו שיש לנו היום בשר לבן, כמו שיש לנו היום יין לבן ויין אדום, שהם שני סוגי יין שונים, כל אחד עם מאפיינים טיפה שונים והצעת ערך, טיפה אחרת לצרכן. אנחנו מאמינים שבעוד 5-10 שנים אנחנו נראה בשוק שני קטגוריות של מוצרי בשר, מוצר שמבוסס שחיטה, שלהערכתנו ייצר דווקא בתשתיות יותר מסורתיות מהיום, זאת אומרת פחות בתשתית תעשייתית אינטנסיבית, נחזור לחקלאות שיקומית יותר, בגלל המגבלות של משאבים הטבעיים שציינתי קודם. בצד שני אנחנו נראה בשר מתורבת שיחליף את הבשר שמוצר היום בתשתית תעשייתית יותר. היום 70% מהבשר שמיוצר בעולם מיוצר בחוות כאלה מרוכזות ואינטנסיביות, מה שמהווה קשת של בעיות שציינו, ואנחנו חושבים שבשר מתורבת היא אלטרנטיבה גם איכותית יותר ברמת הבשר וגם בלי החסכונות. בסד הבא, אני רוצה לדבר טיפה על הנושא של ציפיות הצרכן. זה נושא ששואלים אותנו לא מעט,
קודם כל, מה שנקרא acceptance, זאת אומרת, הרצון של הצרכנים כן לעבור לבשר מתורבת גבוה בכל אזורי העולם. ככלל, אנחנו רואים את המספרים האלה של צרכנים שמחכים לבשר כזה, נע מסביבות ה2/3 בכל אזורי העולם. ומה שמעניין זה שברגע שהבשר הזה הוא דווקא לא מונדס גנטית ומיוצר מתאים טבעיים, הרצון לעבור מבשר מבוסס שחיטה לבשר ללא שחיטה עולה עד ל90%. זאת אומרת, כמעט כולם מבינים את היתרונות, וזה בדיוק הציפיות של השוק שאנחנו צריכים לדאוג לנהל נכון עם מוצר איכותי, ובעלי פארמס אנחנו עושים דגש על 3 איכויות שונות, גם בנושא הסנסורי, מה שנקרא, זאת אומרת, מחכם, טעם, ריח, גם בנושא הקולינרי, איך שהבשר מתבשל, שהוא חלק מהחוויה של הבשר, וגם ההיבט התזונתי, שמשמעותי מאוד בחלבונים מן החי. מה שאני רציתי לציין כאן, שא' פארמס מובילה את המעבר הזה בתוך החקלאות, משיטות מזהמות לשיטות לא מזהמות, ואנחנו מדברים כאן על בצד אחד חובה שלנו לשמור על כדור הארץ לדורות הבאים, ואנחנו רואים ביהדות עד כמה חשוב השמירה על היכולת של הסביבה הטבעית שלנו לספק את הצרכים של בני אדם לאורך זמן, עם האיסור למשל כחיטה של עצי פירות, ושורה ארוכה מאוד של הלכות שקשורות לכיבוד הבריאה, ושמירה על היכולת של כדור הארץ להמשיך ולתמוך בפעילות הכלכלית והחיים של בני אדם באזורים שונים של כדור הארץ. אנחנו רואים גם נושא שקשור מבחינתנו ליכולת לשמר את האקלים כמו שהוא היום. אנחנו רואים בשנים האחרונות שינויים מאוד משמעותיים ברמת האקלים, ובשר מתורבת מפחית את פליטת גזי חממה ואמור להוות פתרון ליעדים של אזורים למשל כמו אירופה, שהתחווה להיות מה שנקרא קרבון נטרל, זאת אומרת לא לפלוט גזי חממה עד 2050, ושורה של מדינות נכנסות לתוך התהליך הזה של הפחתת פליטת גזי חממה, ומפני שהחקלאות משמעותית כל כך ותורמת כל כך הרבה לאותם גזים, רק שינוי בשיטות החקלאות יכול לעזור להביא לתוצאות רצויות. שקף הבא, אני רוצה לסיכום לפתוח טיפה את הדיון. א' פארמס הייתה החברה היחידה בראשונה עד עכשיו שיצרה בשר בחלל בשנה שעברה, בתחנת החלל הבינלאומית בספטמבר 19, וכעיקרון, אם אנחנו מדברים על ההלכה, אני רוצה רק לתת הצצה אולי בלונג טרם, כשאנחנו מסתכלים שנים קדימה, על שאלות הלכתיות עוד יותר נוספות, עוד יותר מורכבות, מבחינת של לאן אנחנו רוצים להגיע ברמה של מערכת ייצור בשר. בחללית שלקחה את התאים שלנו לתחנת החלל הבינלאומית, הייתה אסטרונאוטית יהודית, ג'סיקה מאייר, ואנחנו מאמינים שפתרונות האלה של תמיכה בחיים מחוץ לכדור הארץ הוא גם דבר שמהווה נושא מעניין ללונג טרם, ומבחינתנו בעיקר הוכחה שבשר מתורבת יכול לייצר בכל מקום ובכל עת, ולהוות פתרון ליישובים הכי מרוחקים שיכולים להיות גם על פני כדור הארץ, שהם יהיו כמה שיותר, שיטת ייצור שזה כמה שיותר עמידה לשינוי אקלים, וללא תלות במשאבים טבעיים מקומיים. אני רוצה לציין כאן שבארץ ישראל למשל, אנחנו מייבאים 85% מהבקר שלנו, וה-15% שאנחנו מגדלים בארץ, אנחנו מייבאים את האוכל של הפרות, כך שטכנית אנחנו מייבאים 100% מהבשר שלנו, ולהיות מסוגלים לייצר בשר ללא תלות בזמינות של משאבים טבעיים, וללא תלות באקלים מסוים, מביא פתרון לביטחון תזונתי, מבחינת מדינות כמו ישראל, מדינות אחרות במפרץ, או מדינות שונות בעולם, והנושא הזה יהפוך להיות כמה שיותר יותר ויותר חשוב בעידן של COVID-19 ושל הפרעות בשרשרת אספקה של המזון הגלובלית.
דידיה תודה על טוביה. ההקשבה. דידיה טוביה, מנכ"ל חברת א' פארמס, תודה רבה לך על הסקירה הזו.